עכשיו אנחנו לנתון המפתיע ביותר שקורה רק בעם אחד בעולם הזה. במדינה שנמצאת במלחמה, המגמה היא בדרך כלל החוצה, לברוח כמה שיותר מאזורי הקרבות, מאזורי החרדה והחשש. אצל מדינת היהודים זה עובד בדיוק ההפך. דווקא בשעת מלחמה, דווקא בעת הזו, הלב היהודי מתעורר חזרה לנחלת אבותיו, לארץ אבותינו, ובקשות העלייה לישראל רק הולכות ועולות בחודשים האחרונים. בעניין הזה אנחנו אומרים שלום ליעקב חגואל, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית. שלום לך, בוקר טוב. שלום ובוקר טוב. בוא תסביר לנו את הפלא הזה, איך זה עובד בעם היהודי? א', יש לנו באמת עם נפלא, עם מדהים, שבראש ובראשונה יש, אנחנו מתפללים כולנו, גם אלה שגרים בציון וגם אלה שעוד לא גרים בציון וגם אלה שאף פעם לא יגורו בציון, מתפללים שלוש פעמים ביום לציון. ואנחנו, אין ספק שהעם שלנו רובו הוא עם ציוני שרוצה לעלות לישראל, והמלחמה הזאת היא טריגר, היא טריגר באמת לעלות לארץ, היא זרז של האנשים לעלות לישראל. צריך לזכור, בשבעה באוקטובר לא פרצה מלחמה רק נגד מדינת ישראל, פרצה מלחמה נגד העם היהודי. אנחנו רואים עלייה באירועים אנטישמיים בעולם כולו, יכול להגיע אפילו ל-700% עלייה באלימות האנטישמית ביחס לשנה שעברה, ולא פשוט להיות יהודי היום בעולם, לא פשוט ללכת עם סממנים יהודיים, לא פשוט לגדל ילדים היום בעולם, ואנחנו רואים שעם ישראל מצביע ברגליים. עם ישראל מבין שהבית של כולנו הוא כאן בישראל, ואנחנו רואים באמת עלייה אדירה בפתיחת תיקי עלייה, בהתעניינות לעלות לישראל. צריך לזכור, מאז תחילת המלחמה עלו לישראל כ-5,000 יהודים ממש, העלייה היא לא קורית מעכשיו לעכשיו, זה תהליך שהתחיל לפני המלחמה, אבל אנשים לא ביטלו את העלייה לארץ. הם באים, הם עולים על מטוס, הם עולים לכאן, הם מבינים שהערבות ההדדית הזאת, עם אחד אנחנו, והבית של כולנו כאן בישראל. כן, באמת זה מדהים, אני חייב לומר באופן אישי, גם אני שימשתי כשליח בתפוצות בקהילת מונטריאול שבקנדה, זה כל כך מחמם את הלב לראות את הפנייה הזאת והרצון לעלות ארצה, הציונות שמפעמת שם בלבבות, גם אם זה לא תמיד נראה לנו כאן, ואני חייב לשאול אותך באמת מילה על הקהילות, מה אנחנו שומעים מתוך הקהילות? האם יש איזשהו ביאבוע נוסף משמעותי עקב המלחמה שיותר דורש את ציון, שיותר רוצה את הקשר הזה עם ישראל, גם אם בסוף זה לא מגיע לעלייה ממש? אתה צריך להבין, מתחילת המלחמה הזאת מגיעים לכאן אלפי יהודים במשלחות. המטוסים מפוצצים באנשים שמגיעים לכאן ורוצים לחזק אותנו, להביע סולידריות, להתעניין בעלייה ולהיות חלק מאיתנו. אתם יודעים, אני בשבוע שעבר הייתי בצרפת, ביקרתי את הקהילה היהודית. ראשית, ברמה האישית, לא להיות פה יום שלם, זה הרבה יותר קשה, הרבה יותר קשה המרחק הזה שאנחנו יודעים שיש מלחמה בישראל, ואני מבין את האחים שלנו שהם רוצים להגיע לכאן. והדבר השני, כמו שאמרתי, הקהילות היום נמצאות במשבר גדול מאוד ברמה של האלימות האנטישמית, וצריך לזכור, החמאס וכל מה שבא סביב זה, הוא מכה בנו לא רק כאן בישראל, אנחנו שומעים את זה ברשתות, רואים את זה ברשתות, ואחינו בעולם חשים את זה ממש. כן, בהחלט דבר נפלא, ואנחנו שמחים על כך כל כך, ונקווה שנראה עוד ועוד כאלו שעושים את דרכם לכאן, ממשיכים לתמוך בכל הדרכים, בכל האמצעים. זהו העם היהודי, וזה כיף לשמוע את זה. יעקב חגואל, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, תודה רבה לך ששוחחת איתנו עם הנתון המשמח הזה. תודה רבה, יש לנו עם נפלא ושבת שלום לכולם. תודה רבה על הדבר הזה.